היינו במחסום שמפריד בין שכם למוביל לשני כפרים פלסטינאים, בית פוריק, בית דג'אן. זה המחסום די פעיל, עברו בו הרבה עובדים, בעיקר מהכפרים לעיר, גם סטודנטים קצת שלומדים בשכם, וכל מיני אנשים שעובדים, כן? וגם מכליות מים, כי בשני הכפרים האלה לא הייתה אספקת מים, היה להם בורות מים בבתים, אז כל יום היו יוצאות מכליות מים משכם לנהגים שהיה להם אישור, וממלאות להם את הבורות מים האלה. המחסום היה עובד לכמה שעות בבוקר וכמה שעות אחרי הצהריים, עד כמה שאני זוכר, כשהוא לא עבד, כן, הייתה שם עמדה, פשוט כעמדת שמירה. ובמקרים קיצוניים ביותר, גם נגיד אמבולנס יכל לעבור שלא בשעות האלה. יום אחד, כשגנדי נרצח, נודע לנו על זה, למחרת בבוקר מגיעה העמדה, מגיעים למחסום ואמורים לפתוח את המחסום בשעה 8 או משהו כזה, וההוראה שקיבלנו זה שאף אחד לא עובר היום. לא משנה מה, לא, כאילו הסיבה היא שגנדי נרצח. כישראלי גם הרגשתי כעס על זה שנרצח לנו שר, אבל לא היינו צריכים לחפש מישהו, לא היינו צריכים לבדוק אף אחד, פשוט אף אחד לא עובר, שזה כולל את כל העובדים, סטודנטים, וגם את המיכליות מים שלא היה אסור להן לעבור. הם כמובן התלוננו על זה שזה מים וחייבים, ואני ביררתי את זה שוב בקשר כמה פעמים. אני לא זוכר בדיוק, אבל אני מניח כל כמה זמן שאלתי שוב מה קורה, מתי פותחים לפחות לזה, ולא קיבלתי תשובה, מחסום סגור וזהו. היה קטע שהאוטובוס מלא מורים, שאני חושב שהם אמורים לצאת משכם ללמד בכפרים, ולא נתנו לו לעבור, סתם מאותה סיבה. הגיע איזה מישהי שנראתה די בכירה ברשות ותלוננה, מאוד כעסה וזה, שוב, אני בטח ביררתי בקשר וכמובן שקיבלתי את התשובה שאף אחד לא עובר וזהו. פשוט לא קיבלנו שום הוראה, סיבה לעניין הזה, חוץ מפשוט להעניש כרגע את העם הפלסטיני. לעצור את התנועה, לא היה שום, עד כמה שאני כחייל פשוט יכולתי לראות, לא היה שום היגיון מבצעי לעצור את העובדים שהולכים לעבודה, את המכליות מים, אלא פשוט להעניש כרגע את הציבור שבגלל שנרצח לנו גנדי.